טוב, אני אעשה הדגמה קצרה למה שאנחנו הולכים לעשות בינואר, שילוב של סביבה של וידאו בתוך Second Life. תוכנה שאתם רואים כרגע זה QuickTime Broadcaster, זו תוכנה שמאפשרת לי לשדר וידאו לרשת. את הוידאו שאני משדר לרשת דרך שרתים של חברה בשם נטרומדיה בקנדה, אני יכול למשוך כמובן במחשב. כרגע אתם רואים את השידור שאני מקבל. את השידור הזה אני שותל בתוך סביבה שנקראת Second Life. כרגע אנחנו צופים באי של ישע סיוון, דוקטור ישע סיוון, שנתן לי זכויות מלאות בסביבה בשביל לבצע את הדברים האלה. אופס, נפלתי קשה על הפנים. אני אראה לכם קצת מאוד בכללי. כרגע אני נכנס למצב של עריכה של הדמות שלי, רק בשביל להראות אותה מקרוב. אפשר לראות שתפרתי לחולצה של האוניברסיטה הפתוחה, מקדימה ומאחורה. אפשר כמובן לשנות לדמות הזאת כל פרמטר שרוצים, אורך ידיים, אורך רגליים, אוזניים, אף, ולעצב אותה איך שרוצים, עם איזה בגדים שרוצים וכל דבר אחר. בתוך הסביבה הזאת הוספתי מסך וידאו, ועל המסך וידאו הזה אני ממפה טקסטורה שבעצם בתוך המסך וידאו הזה אני מכניס את הסטרים שאני בוחר. נכון לעכשיו זה מהמצלמה בלפטופ. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות יום עיון שיתקיים באחד האולמות, עדיף באולם הגדול בצ'ייס, ואת היום עיון הזה לצלם, לשדר לתוך Second Life, ואנשים יוכלו להיכנס לתוך Second Life ולראות את השידור בסביבה עצמה. במקביל, לקחת מחשב אחד שמציג את הסביבה ולהציג את זה במסכים הגדולים לקהל שיושב באולם עצמו, כדי שגם הקהל יראה איך הוא יכול להיראות. עכשיו נראה לכם קצת מה אפשר לעשות עם הוידאו וכמה עוצמה יש לדבר הזה. אפשר להכיל על כל אובייקט בסביבה הזאת תכונות פיזיקליות ועוד תכונות שונות כמו בכל תוכנת תלת מימד. כרגע אני מוסיף למסך וידאו תכונה של רוח. כרגע הוא מושפע מרוח. וכמו שאתם רואים, הוידאו בתוכו רץ בריל טיים. לא רואים הרבה תנועה מכיוון שאני בעיקר מדבר שם, אבל עוד מעט אני אזיז את הידיים ואפשר יהיה לראות שהמסך עצמו מתעוות, ובהתאם לזה הוא ממפה את הוידאו בתוכו. זה יכולות מחשוב מאוד חזקות, וזה מאוד נחמד. אפשר לעשות עם זה דברים יפהפיים. ונקווה שזה יעבור כמו שצריך. בכל מקרה כדאי להכיר את הסביבות האלה, כי יש סיכוי שבעתיד הלא רחוק אנחנו נמצא את עצמנו משתתים בהם הרבה בתוכו. זהו.